אני רוצה להזמין אתכם סדנה לכם ההורים וגם לכם הילדים. סדנה שבה אנחנו נלמד איך להוריד את המצופים. בסדנה אנחנו למעשה נלמד את התהליך, איך להפוך את הילדים שלנו לבטוחים במים וחופשיים במים, מהרגע שהם מגיעים מבית החולים לאחר שהם נולדו, דרך האמבטיה ורחיצתם שמה, ומשם אל בריכת השחייה. יחד אנחנו נלמד להפוך את הילדים שלנו לבטוחים במים מפני טביעה. אני מאוד מאוד מחכה לראות אתכם בסדנה. להתראות.